לך את זה בראש. זה הרבה. פה יש לי שאלה. זה לא כאילו עכשיו שאתה כאילו עושה לעצמך שטיפת מוח? יש הבדל כאב, תקשיב, אתה יכול כאילו לתכנת את עצמך. כל אדם ואדם רוצה לתכנת אותו שיהיה לוחם. שיגיב אינסטינקטיבית להתקפה, לתקוף, או כל דבר אחר. אפשר לקחת ילד וללמד אותו שיהיה רקדן, אפשר ללמד אותו שיהיה לו שפה. השאלה, אתה שואל אם זה לא תכנות, סך הכל. אז אני אענה. זה עוד מנגנון. אז אני אענה לך. כל דבר שהוא בשכל הוא שטיפת מוח. כל דבר. כי נגיד שאתה מאמין שזה יותר טוב מזה, ונגיד שאתה מאמין שזה וזה טוב באותו מידה, שתיים זה בשכל, שתיים זה שטיפת. יש אמונה כזאת ויש אמונה כזאת. שתיים זה שטיפת מוח. זה נכון ששתיים זה שטיפת מוח. כן, אבל יש שטיפה של הבנה. רגע, חכה. לא, אין. ושתיים זה אותו דבר, אותו דבר. אז הוא מבין שזה טוב ורע, והוא מבין שזה... זה אלוהים וזה הכל שווה. אותו דבר, אותו דבר. אלא מה. קודם כל, מה רע בשטיפת מוח? מה אכפת לך? שיש לך שטיפת מוח. זה מפריע לך? למי אכפת בתכלס אם יש לך שטיפת מוח או לא? עכשיו, אבל בוא נגיד עוד דבר. דבר נוסף, בסופו של דבר, אם יש אמת, גם להצמד לאמת יש שטיפת מוח. נגיד שאתה יודע רק את האמת, אז אומרים, האמת שטפה לו את המוח. כאילו, בסופו של דבר, אתה איכשהו המוח שלך שטוף בכל מקרה. כאילו, זה לא רע בכך שטיפת מוח, השאלה אם זה שטיפת מוח אמיתית או שקרית. ומי מה שגם זה, אתה מבין? בוא נגיד שהיית איש שיש אמת, בוא נניח שיש אמת, והמוח שלך נעול על האמת. אז גם זה נקרא שיש לך שטיפת מוח, יש לו שטיפת מוח. אני אעשה את יותר מפעמים, תגיד איך המוח שלי עובד. לא, שטיפת מוח. אבל מה, בוא נסביר עוד דבר. ונניח שזה שטיפת מוח, היתרון של המקום הזה, זה שזה שטיפת מוח יותר יעילה, יותר אפקטיבית, יותר מהירה. כי יש טכניקות איך לשטוף לך את המוח, תבין? בוא נניח שאתה אומר, אני רוצה תביא אותי למצב שלא יפחד במשהו. עכשיו, אז אתה יכול מלא אנשים שנסו לעשות לך שטיפת מוח, אבל עד שהם יצליחו, ייקח 100 שנה. אם אתה בא לפה ואתה נחוש, טיק טק, אני שוטף לך את המוח יותר מהר. למה יש לי חומרי ניקוי יותר חזקים? לא, אני אומר, גם אם זה שטיפת מוח, אבל האסטרטגיות, הניתוח, המבנה, הדברים האלה, התהליכים הם יותר מהירים. עכשיו, דבר נוסף, זה גם לא בדיוק שטיפת מוח, אני אסביר לך למה לא. זה גם שטיפת מוח, אבל זה גם לא בדיוק. למה? כי לא נועלים אותך על צד אחד. זה לא שעכשיו תהיה רק בצד של אין משמעות או שווה. אתה יכול להיות גם פה וגם פה. זה לא שטיפת מוח, זה כאילו נתנו לך עוד פרספקטיבה, עכשיו תבחר מה אתה רוצה. תבין, שטיפת מוח זה כאילו אנחנו נשעבד אותך לפי כמה שאתה... דיברתי כאילו שאנחנו החלפנו את אלוהים ושזה הכל שווה ושזה גם טוב. זה כאילו הבא. אבל אצלהם הם מחויבים לזה. פה אתה לא מחויב, פה מסבירים לך עוד אופציה איך לחשוב. אתה יכול לחשוב ככה, אתה יכול לחשוב ככה. והכל זה. אה? והכל? תלוי, מאיזה צד מסתכלים על זה? לא, אבל אני אומר הפעם, כי בשטיפת מוח, הרעיון של שטיפת מוח, זה שכאילו לוקחים מישהו, שולפים אותו מוח, ואז גורמים לו לעשות דברים נגד רצונו, או גורמים לו לפגוע במישהו. אבל פה, בעצם שוטפים לך את המוח במובן הטוב, זאת אומרת, לוקחים את המוח, מנקים אותו, נותנים לך את כל האופציות, ועכשיו אתה עושה מה שאתה רוצה. זה המצב הכי אותנטי לצורך העניין. זה עדיף. לא, בעיקרון. עיקול קליר, ובוא הכוונת מבלי כאילו עדויות ובלי... השאלה היא כמה אתה רוצה להגיע לזה, השאלה היא כמה אתה רוצה להגיע. אבל לא פעם אני מסביר, כי אתה לא משועבד למשהו. אגב, גם בלי חוץ. מה זה משועבד למשהו? אני תמיד משועבד למשהו. משועבד הגוף הזה, משועבד המשפה שלי. לא, אתה לא מבין, אתה לא מבין את ההבדל. בשטיפת מוח רגילה, מתכנתים אותך להילחם, אתה לא יודע לא להילחם. פה מתכנתים אותך גם להילחם וגם לא להילחם. גם לזה וגם לזה. זה שם רק פעולה גדולה. טוב, רגע, לא. בוא נסכם את הנושא הזה. זה החוטים שנייה. כן, מה עם החוטים? הרבה אנשים אומרים כאילו, עניין זה של אחיזה, כן. אני רוצה להיות חופשי מאחיזה. אבל זה עצמה אחיזה. זה עצמה, זה סוג של כלב עצמו. האם בן אדם שנמצא ללא אחיזה עושה דבר, אז זה הגיע. בוא ניתן איזה סיכום. בפשיטות. אם זה חשוב לך, או במילים אחרות, לפי כמה שזה חשוב לך, תשקיע באיך אני יכול לגרום לעצמי להתייחס לכל הדברים בשווה. ויש הרבה שיטות להגיע לזה. הרעיון הוא זה שככל שאתה מסתכל על הדברים בצורה יותר רחבה, ככה הדברים מאבדים את המשמעות הנפרדת שלהם. למרות שמה שאמרתי עכשיו זה גם לא נכון. אבל לא משנה. אז אולי תהיה לנו כמה שיטות? לא משנה, אז נעשה את זה בנפרד. טוב, הנושא הזה הבנו אותו. כן, אז בוא נחזור למה שאני... אז נחזור תכף. לא, לגבי המחשבות הבנו.